להזמין את המזרחן פרופסור יהושע בורט, שבין ספריו ראויה לציין במיוחד הביוגרפיה שלו על יונתן רטוש. הוא ידבר על ארי והתנועה הלאומית העברית, ובוודאי יתייחס לעמדותיו של ארי ז'בוטינסקי על האימפריאליזם הערבי במזרח התיכון. בבקשה, פרופסור. קהל נכבד, אני חושב שפה אני הראשון שמדבר כהיסטוריון שבדק את התופעה שמתוכה התפתח ארי ז'בוטינסקי, ולא כבן משפחה ולא כקרוב ולא ללא קשר אישי. אני אתחיל גם מאותם שנתיים שארי היה חבר הכנסת הראשונה, ואני חושב ששני הדברים, מבין הדברים הבולטים שקשורים כן, סליחה, אולי אני אנסה בעצם להסביר כיצד התפתחו הדעות שארי ז'בוטינסקי ביטא, מאיזה מערכת גדולה יותר הם נבעו. ואני אתחיל בפרשת החברות בכנסת הראשונה. באותם שנתיים, עד לפרישתו של ארי מתנועת החירות, ואחר כך הוא לא נבחר כמובן מחדש, הוא חולל בכנסת שתי שערוריות. שערוריה אחת, שהוא עלה על דוכן הנואמים, הוא פתח בנאום בצרפתית. וזה על שום מה, כיוון שהוא ראה שחברי הכנסת הערבים נואמים בערבית. ב-49 כולם עשו זאת, זה היה חוקי, כי עדיין חברי הכנסת הערבים לא ידעו עברית. היום זה לא קורה, אבל זה לא קורה לא מסיבות אידיאולוגיות. מכל מקום, תגובתו הייתה שבכנסת של מדינת ישראל, בפרלמנט הישראלי, צריכה לשרור שפה אחת, כמו שבמדינה כולה צריכה לשרור שפה לאומית אחת, והיא העברית. ואם הם מדברים בשפה זרה, גם הוא יודע שפה זרה, ידבר בצרפתית, שזה היה בניגוד לכללים. זה עורר סערה, ולסערה הזאת יש שורשים ויש עדים. סערה שנייה, במזנון הכנסת, לאחר שהוא אכל ארוחה שהיה בבשר, הוא רצה לסיים אותה בכוס קפה וחלב. אמרו לו לא, זה כשר. הוא אמר, אני אדם שאינני שומר כשרות. והתעקש, והיה סקנדל, והעיתונות עשתה מטעמים מזה לאחר מכן. שני הדברים הללו היו זרים לחלוטין לתנועת החירות, לרובה, ועוררו צהלה גדולה בעיתונות. אני חושב שכל השיוך שלו לתנועת החירות, לעשייה של תנועת החירות באותה תקופה, נבע מרעיון שבוודאי עבר במוחו של מנחם בגין, שאם תנועת החירות ברשימתה לכנסת תכלול את שמו של ארי ז'בוטינסקי, הרשימה הרוויזיוניסטית המתחרה של אלטמן וחבריו, שקרא לעצמה תנועת ז'בוטינסקי ברית הצוהר, לא תוכל להיות היחידה לפחות שמתיימרת לשאת את שמו, זכרו ומורשתו של זאב ז'בוטינסקי. אולי זה עזר ממשהו, כי תנועת החירות הצליחה פחות או יותר, ולעומת זאת הרשימה של אלטמן הז'בוטינסקי הצוהרית נכשלה. דבר אחד אני מוכרח כן לומר, היה משותף לו ולתנועת החירות של אותם הימים. זו נאמנות עד אין קץ, ללא גבול, לרעיון של שלמות הארץ ושלמות ירושלים. כאן באמת לא היו הבדלים, אבל זה היה הדבר המרכזי. הוא הקפיד אגב להתייחס לירושלים שעד 67 כירושלים המערבית, כי ירושלים האמיתית היא מעבר לקו שביתת הנשק. זה אני סיפר לי בזמנו דן מרידור, ארי היה כותב מכתבים לאביו בשדרות בן מימון, רחביה, ירושלים המערבית. עכשיו, מניין זה לא, הסקנדלים הללו, העמדות הללו, נובעות ממסכת ברורה שהיו בה אלמנטים חד משמעיים. אם זה כל כך רחוק מהתנועה הכנענית, אני לא כל כך בטוח, אבל תכף אתם תראו בהמשך. הרעיון הראשון היא הפרדה גמורה בין הדת היהודית, לא רק בינה ובין המדינה,
אלא הפרדה גמורה בין הדת היהודית ובין הזהות הלאומית שלנו. הלאומיות שלנו היא עברית, וההפרדה בין המדינה ובין הדת היא פועל יוצא בין ההפרדה הבסיסית בין הלאומיות העברית לבין הדת היהודית. הלאומיות העברית היא לאחר גלגול זהויות, היא המשך עם תקופה יהודית דתית באמצע של הזהות העברית הקדומה ששררה במערב הסהר הפורה בעבר הרחוק, ושהתגליות של אבלה שמילאו תפקיד חשוב בפיתוח ההשקפה הזאת שנחשפה ב-1929 היוו הוכחה ניצחת בעיני כל מי שהאמין בכך, כי הייתה קיימת תרבות עברית משותפת לעמי הקדם, ומבחינה לא לשונית אבל תוכנית תרבותית ודתית לא היה הבדל בין הטקסטים שנתגלו באבלה ובין הטקסטים המשוקעים במקרא. הדבר השני שנגזר מההשקפה הזאת, וזה מתקשר בהעדפת הצרפתית על פני הערבית, היא שבסער הפורה אין מקום לזהות ערבית. הנוכחות הערבית בסער הפורה הוא אימפריאליזם של שבטים שיצאו מחצי האי ערב, הטילו שלטון זר ותרבות זרה בסער הפורה, וצריך לפעול יחד עם מי שעדיין לא שועריו כדי לסלק את הנוכחות הערבית לא רק נאמר מהזהות של מדינת ישראל אלא מהסער הפורה כולו. וצריכה להיווצר קונסטלציה פוליטית, אולי אפילו צבאית, של ברית בין הכוחות שהם אינם ערביים בסער הפורה לבין מדינת ישראל הצעירה כדי לממש את הרעיון הזה. והכוחות האנטי ערביים או הבלתי ערביים בסער הפורה לפי התפיסה הזאת זה כמובן המרונים שהוזכרו כאן, ועל תמיכה או ההתנגדות העיקשת לאיוולת הזאת של סילוק המרונים והיוונים ומאיקרית ומברעם, היא נובעת מהתפיסה הרחבה הזאת, לא רק משיקולים קונקרטיים בתוך מדינת ישראל של עשיית עוול, אלא מראיית המרונים כיסוד מרכזי בברית הזאת, שיהיו בה גם דרוזים ויהיו בה כל מי שהוא לא ערבי מוסלמי סוני. לא תאמינו, אפילו השיעים נחשבו אז לפוטנציאל של הברית הזאת. כמובן אני לא שופט באיזו מידה זה היה אז ריאליסטי יותר מאשר היום, אבל התפיסה הייתה שכל מי שאיננו ערבי, כל מי שאיננו מוסלמי סוני משמר בעצם את הזהות הקדומה של תושבי הסהר הפורה ועתיד לבוא בברית המשותפת נגד האימפריאליזם הערבי. איך הגיע ארי להשקפות הללו? וזה אולי הדבר המרכזי בדבריי. אני רוצה פה להתייחס לדבר שאיש לא התייחס אליו ובעיניי הוא בעל חשיבות גדולה מאוד. ארי למד בבתי ספר צרפתיים מ-1923 עד 1934 כל חינוכו התיכון, הוא יליד 1910, זאת אומרת כל חינוכי התיכון והגבוה נעשה בפריז. עכשיו פריז של אותם שנים היא בירת הרפובליקה השלישית. הרפובליקה השלישית הצרפתית היו בה שני קווים מרכזיים בדרכה הפוליטית. אחד, מאבק עיקש נגד ההגמוניה הקתולית שהביא להפרדה גמורה בין הדת והמדינה שם. צרפת שהיא לפי עיני דלגליז, הבת הבכירה של הכנסייה, היא שהפרידה יותר מכל מדינה אירופית את נתקה את קשריה מהכנסייה. ומערכת החינוך הצרפתית היה בה הכללי אקול לאיק אובליגטואר, ומה השלישי שכחתי הרגע, אבל לאיק זה הדבר המרכזי, חילוני, חינוך גרטוויט וחינם, כן, חינוך חילוני חובה וחינם. ומערכת החינוך הצרפתית היא שבעצם יצרה את האומה הצרפתית שכפי שקיימת מאז ואילך, אומה שתרבותה זהותה מנותקים מכל קשר פורמלי עם הדת. מה שעושים האנשים באופן פרטי זה דבר אחר. זה דבר אחד במורשת הצרפתית הזאת. דבר שני שקשור במישרין במה שארי עשה זה המאבק העיקש של החינוך הצרפתי הזה במסגרת הרפובליקה השלישית לאחידות לשונית. כי צרפת
עד התכוננותה של הרפובליקה השלישית בשנות ה-70 של המאה ה-19 הייתה צרפתית מבחינה פוליטית, היא עדיין לא הייתה צרפתית מבחינה לשונית.